מאה ברכות אמרנו מרומזים בתורה. מי תיקן אותם? במדרש, מדבר רבה, יוד ח' כ' א', כתוב שדוד המלך תיקן אותם משום שהייתה מגפה שפרצה בעם ישראל והיו מתים 100 בירושלים לבד, בחורים, כל יום. כל יום מתים 100. דוד תיקן 100 ברכות בכל יום, והמגפה נעצרה. המדרש מביא את הפסוק בנביא שמואל ב' כ"ג א', ונאום הגבר הוא קם על, והטור מוסיף באור החיים סימן מ"ו, המילה על מניינה 100, מרמזת לעניין הזה. נאום הגבר הוא קם על, הוא הקים את 100 ברכות. ובזה עצר מגפה של 100 מתים כל יום. למה הוא תיקן 100 ברכות? למה לא 90? למה לא 120? הפרישה בעוד תזן אומר, דוד המלך כיוון לסוד ידוע למקובלים על דרך אייק בקר. מה זה אייק בקר? דברי הפרישה נראים סתומים וחתומים, אבל יסודותם בהררי קודש, כמו שמבואר בספרי חוכמת הקבלה. אז האייק בקר זה אומר, א' זה אחדות, י' זה עשרות, ק' זה מאות, יחידות עשרות מאות, בקר ב' יחידות, כף עשרות, רש מאות, אחד עשר מאה, שתיים עשרים מאתיים, גלש ג' שלוש, למד שלושים, שין שלוש מאות. ואחר כך יש לנו דמת דלת מם, טוב, ככה זה הולך, משתנה אחר כך, וזה אומר שאפשר להחליף בין האותיות. א', אפשר להחליף ביוד, וכן הלאה. מה יוצא מזה? הפרישה לא פרש את הכוונה, אבל בחילוף אותיות, המילה מאה מתחלפת למילה דין, דין. מכיוון שדין נמתק בשורשו, אז המתיק דוד את שורש הדין במאה ברכות. וזה הסוד שכיוון בזה, וככה המתיק דווקא במאה ברכות את 100 בחורים שמתו כל יום. כותב המגלה עמוקות פרשת לך לך, לסיטרה אחרה אין כוח אלא עד 100. הסמך מם זה 100. סמך מם זה 100. לכן, יש כוח ב100 ברכות להגן מפני המזיקים. כנגד 100 שלו, 100 ברכות מגינות. כי כוח המזיקים מוגבל ל100. הגמרא בפסחים קופיות אומרת, ועניין חשש לזוגות. מה זה חשש לזוגות? בזמנם היו חוששים, אם אוכלים שני מאכלים, שני כוסות וכדומה, זה היה נותן כוח לשדים לפגוע בהם. אבל הגמרא אומרת שאין לחשוש לזוגות אלא עד 100. זאת אומרת לא לשתות שניים, תמיד פרט. וביותר מ100 מסתלק כוח השדים. היום לא מקפידים כבר בזוגות מסיבות שונות, אבל בזמנם כך היה. גם השכחה שאדם שוכח זה בגלל הסיטרה האחרה, כי היא לא שולטת באדם עד 100. ואם אדם לומד 101, שזה מיכאל שהוא שר של הזיכרון,
הסיטרא אחרא לא יכולה להשכיח יותר. מי שלומד כל דבר 101 פעם, לא ישכח, וגם למעלה שהגיע על בית דין של מעלה, גם אם הוא יפחד מהמלאכים הגדולים שיש שם, לא ישכח. מיכאל מזכירו. אבל אם הוא למד פחות, הוא עלול לשכוח. ולכן כתוב אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. מי שבא לכאן, לכאן זה 101. אשרי מי שבא לכאן, לכאן עם 101, זה נקרא תלמודו בידו, לא ישכח. ולכן באותה מידה כותב המגלה עמוקות, יש כוח במאה ברכות כל יום לדחות ולבטל את כל הכוחות החיצוניים, כי המברך עולה ומתעלה לבחינה של יותר ממאה, ומתעתר בכוחו של המלאך מיכאל, שמניין שמו עולה 101. בקיצור, מהתקנה של דוד המלך מה רואים? שהתקנה של 100 ברכות יכולה לעצור מגפות, מחלות, חולאים רעים וגם מוות.